טוב, אנחנו רוויז'ן דה דרים. אנחנו עכשיו בפסטיבל. אנחנו להקה יחסית צעירה בארץ. אנחנו קיימים שנתיים, אם את מחשיבה, מתחילת עבודה, עד שבאמת הוצאנו את הדבר. הוצאנו את האיפי שלנו הראשון לפני כמעט שנה. ויש לנו עכשיו אלבום בדרך, מוצאים סינגל חודש הבא. כיף. ב-26 לנובמבר. וואו, מטורפת. הרבה יותר אנרגטית ומשוגעת ממה שציפינו. זה פעם שנייה שאנחנו עולים על במה בתור הרכב, אז כאילו... קצת אתה לא מעכל את הסדר גודל, את איך דברים עובדים, וזה פשוט משוגע, באמת. יש משהו להוסיף? אני צודק. מה עוד? לא הבנתי. מה ראית מכבר? מה אתם מחכים לראות? וואלה, אני הגעתי מאתמול, ראיתי את רוב המופעים. היה להקות שראיתי פעם ראשונה שהפתיעו אותי בקטע מטורף. סאבטרנל מסקרט, כמה שהם ענקיים. פעם ראשונה שראיתי אותם ו... אהבתי באוויר, באמת. אני אהבתי את סטורם באונס שהיו לפנינו בבוקר. בגזעת, והמחווה עכשיו לאבן סמנפולד. ולא הייתי אתמול. אבל כולם קטלנים. מגניב. אנחנו מוציאים סינגל חודש הבא, ב-26.11, נגנה נקרא וייבס, הגענו אותו גם עכשיו. אחד החומרים הכי משוגעים שאנחנו עבדנו עליהם אי פעם. יש לנו הופעה ב-30.11 בתדר. יש לנו עוד הופעה שלא הכרזנו עליה, אבל אנחנו נכריז עליה. לא נספר בינתיים. הופעה צפונית! לא נספר על ההופעה הבאה, אבל יש למה לצפות. כל החבר'ה של הצפון, התכוננו חזק.